מה זה אבירן? פשפשתי בדפים, אני רואה פה דוביגל איתנו, איזה כיף, מלך הסלים. מה, מלך הסלים? הבאת אותו לדוביגל? אה, חבר'ה, תירגעו איזה דוביגל! דביר גל, מה, אתם לא יודעים לקרוא? דביר גל, אלוף ישראל ב-MMA, עולה את הכול מה, mma יש מכות היום? יש בלגר, חביבי. וואי, סטנדימפות אחת! רביעי סביר, וברוכים הבאים לעוד פרק של פורשים בסי, פרק מספר 154, לביא, מה נשמע? בסדר גמור, מה קורה? איך עבר השבוע? כמה ביפרים התפוצצו. התפוצצו. שלך לא, אבל. לי אין ביפר, אה? מה אני נראה לך מ-1980? ברוך השם. מה אני נראה לך גר בלבנון? אבירן אוחנה, להירגע, מה שלומך? שלום עליכם, מה העניינים? לביא, התחלת להתמיד, אה? אתה בא ברצף. הנושא המתמיד. יפה מאוד. אתה רוצה מנקודות זיכוי? כמה החתמות חדשות, כמה דברים מרתקים שקרו השבוע. קייס גל הם לא בא. יש לנו אפילו MMA היום, אבירן, איזה גיוון, איזה רחב, רחב. דאגנו לגיוון. דביר גל מגיע לנו, אלוף ישראל, עד 77 קילו. יש אירוע גדול לאיגוד ה-MMA, אז אנחנו מביאים את הלוחמים, ונגיד שבדרך כלל אנחנו עושים להם מזל טוב. נכון, תמיד מנצחים. כן. אז, יהיה פשט פשט תמיד אז, מביא רק את אז נגיד שגם יהיה כדורגל ישראלי כמובן ותוך כדי אולי קשבנו יעדכן אותנו מה קורה עם הקאביטים נגד הפועל ירושלים כרגע 1-0. תפתח את, את הטרנזיסטור. נשאר של רביבו. שזה גם בטרנזיסטור היה יהיה פעם. יהיה לנו פורמולה מרוץ אזרבי ג'אן הבנתי שגיטיס סופיר היה בסוף השבוע הזה. כן כן. היה... <laughs> צפה מהמרפסת אולי אפילו ניתן כמה דקות של ליגת אלופות, התשע שתיים של ביירן וכאלה אם יהיה לנו זמן אם לא נוותר. נתן את הכל תשע שתיים זה הכל מה שאתה צריך למה הקבוצה שלך הפסידה לליברפול. הקבוצה שלי גם ניצחה את שטוטגארט. אה. יש לו שתי קבוצות. ואם הייתה מפסידה הייתה הולכת לקבוצה השלישית. נכון. שזה ליברפול. יפה יפה יפה. סתם אני לא אוהב את ליברפול. אוהב הצלחות. לפני שנעבור לשיא שבועי, מה יש לך, אתה רוצה לדבר קצת על מה שעבר השבוע, על עסקת הביפרים וכאלה? יש לך הודעה או משהו? הביפרים זה מהצפון, <coughs> אבל מה קורה בדרום? בדרום לא, אנחנו לא הולכים לשום עסקה, גלנט מפוטר, גדעון סער חוזר, אחרי שהוא כבר עזב הממשלה אחרי כאילו... אחרי שעזב וחתם באולפן שהוא לא יושב עם ביבי בחיים. נכון. נכון. <coughs> ואחרי okay. שהוא כבר עזב. אני יכול לשתף אותך במה אותי מעצבן בשבוע הזה. אתה יודע איך זה נשמע כשאתה שם המבורגר על המנגל? כן. זה גדעון סער, מתהפך, מתהפך. תדע לך שגם בביפרים בלבנון זה היה רעש. צסססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססססס הרי זו לא הייתה הפגנה של חטופים, זו הייתה הפגנה נגד הממשלה. לא, יש שני... והיו שם קריאות <דש> נוראיות נגד הממשלה. ואם אתם רוצים להפגין, תפגינו, אבל אל תגידו שזו הפגנה למען החטופים, זה לא קשור לחטופים. באו לשם אפילו אנשים עם uh, דעות ימניות, שאמרו, <דש> אכלנו את הכובע, <דש> הגענו לשם, ופתאום ראינו משהו לגמרי אחר. עכשיו, <דש> אני יכול... איפה אתם נמצאים בשנתיים האחרונות? קפלן, מעוז קפלן, זה הפגנה... נגד הממשלה. לא, אבל אני יודע, אני ראיתי כמה סלבים וכמה כאלה. האחרונה שראיתי, אם אני לא טועה, ראיתי את uh, מירי בועדנה, אומרת שלבוא לקפלן בשבת וזה, עכשיו מירי כפרה עליה מרוקאית יפייפייה נראה טוב, אבל למה את משקרת? הרי זה לא הפגנה נגד החטופים. באמת, זה לא הפגנה נגד חטופים, זה הפגנה נגד הממשלה, זה עצרת פוליטית, נקודה. ואני אגיד לך עוד יותר מזה, מה שהם עושים פה, בעצם החבורה הזאת, שעושים את ההפגנה הזאת, הם עושים את הדבר הכי גרוע. כי גם אנשים... עם דעות ימניות, שכבר מעשו בממשלה הזאת, יבחרו פעם הבאה באותה ממשלה, ולא בממשלה שתהיה לא מאהבת מרדכי, אלא משנאת המן. פשוט מאוד. כי אי אפשר לסבול. בואו בוא נקווה שהשנאה שלהם תהיה על הממשלה הנוכחית, ואז הם ילכו על הממשלה האחרת. על האופציה האחרת. אבל שוב, קפלן זה, זה באמת מה שפעם היה רבין, לצורך העניין כיכר רבין, ומה לעשות ש... 500 מטר מקפלן זה... כן, אה, אבל שמציגים זה את זה כל השבוע כחטופים חטופים, זה כבר מתחבר אז ביחד. אז אנחנו, אנחנו רוצים לבוא, באמת, כאילו, אני חושב שלא משנה איזה שדות יש לך, אתה רוצה שהחטופים יחזרו, זה הדבר הכי חשוב בעולם. אין דבר שיותר חשוב בעולם מזה שהחטופים יחזרו הביתה. נכון, אבל שהממשלה שלך, סליחה, שגולדקנופ ודרעי וכל החבר'ה האלה, ואני הלכתי על החרדים דווקא, אבל יש לך גם את סמוטריץ' ובן גביר, שהם דתיים לצורך העניין, אבל הם ימניים, לא מתעסקים בכלל בדבר הזה, אז זה הבעיה הגדולה שלך. אני לא יודע אם זאת הבעיה הגדולה שלך, אבל יש הרבה בעיות, אין ספק. אבירן, מה אתה רוצה להגיד? שיש, אני עכשיו לפחות קורא, גל שני היום של ביפרים, ידעתם? באמת. מתי היה? עכשיו הנה אני קורא. קיבלת בביפר? גל שקיבלתי את ההודעה... תיזהר מודלנו, הולך להתפוצץ. קיבלתי באיתורית את ההודעה. טוב, חבר'ה... גל שני של ביפרים, חברים. טוב, אני לא אמרתי כלום, כי אתם יודעים, אני פחות בזה, אבל חייב להגיד. מאסטרפיסט, לעשות דבר כזה. שוב, לא יודע מה האפקט של זה, אבל מה שעשו עם הביפרים, זה מאסטרפיסט. זה מדהים. לגמרי. זהו, זה מה שהיה לי להגיד. טוב, שיא שבועי ככה, בקטנה, יש לי מיליון ואחד דברים, אבל ככה אני אתרכז. עשתה לנו את האחד, בלי המיליון. אני אתרכז באיזה שני משפטים שראיתי השבוע. היה מסיבת עיתונאים של עופר ינאי, הבעלים של הפועל תל אביב. כן. והוא אמר במסיבת עיתונאים, אם לא נזכה ביורקה ובאליפות, זה יהיה כישלון. עכשיו תראה עופר, באמת, אתה נראה לי אחלה גבר והייתי יושב איתך לבירה, באמת, אמיתי, אורגינל, אבל אתה מגזים. איפה, תשאל אותו איזה כדורים הוא לוקח. לא, באמת, מה, לא. למה, למה כדורים? לא, לא, אני לא אמרתי את המילה כדורים, קודם כל, ולא מותר להגיד מה שהוא רוצה, אבל שוב, אנחנו לא מגזימים, לא צריך להגזים, זה הציפייה שלו מהקבוצה שלו, הוא בנה קבוצה בת אלף. מהמם הוא רוצה את כל התארים על הכיפאק אבל אם לא ניקח אליפות ויורקאפ להגיד שזה כישלון זה מוגזם כי בליגה עדיין יש את מכבי ועם כל זה שמכבי נראית לא מי יודע כמה לפי דברי אבירן עדיין עדיין היא קבוצה לא פחות טובה מהפועל זה רגע. לא יהיה כישלון אם, אם מכבי אם בסוף יהיה גמר מכבי הפועל ומכבי תיקח זה יהיה כישלון שאלה אם מכבי תפסיד את האליפות זה יהיה כישלון מבחינת מכבי כן כן. ברור. אז מה ההבדל? מה ההבדל? אתה משווה קבוצה עם 8,000 אליפויות לקבוצה עם אליפות אחת כל החיים? אני מדבר השנה, עזוב אותי מה זה משנה? הפועל תל אביב כרגע יש לה תקציב גדול יותר משל מכבי תל אביב. ממש לא, זה לא נכון. ככה הוא טוען. זה לא נכון, זה שהוא טוען אז מה. זה שהוא טוען אז מה. שחקנים, תקציב שחקנים. בסדר, הוא השקיע בשחקנים. מכבי תל התקציב של אונופל משל הפועל תל אביב. הם השנה השקיעו יותר. אחלה, אז למה זה לדעתך לא יהיה כישלון? ما, זה לא מה יהיה... האופציות, זה מקום ראשון או שני? אז מה, ברור ששני זה כישלון, ואחד זה הצלחה, לא מה, מה יכול להיות? לא לזכות ביורו ביורוקו ולא לזכות באליפות, זה יהיה כישלון? בעיניי זה מוגזם להגיד. הפועל תל אביב היא על הנייר, קבוצה שיכולה להיות בתחתית היורוליג. אז אין סיבה שהוא לא יצהיר דבר כזה. אני כך. לא אומר שהיא לא תזכה ביורוקו ויכולה לקחת אליפות, אני... אני רק לא חושב... שבנית קבוצה כזאתי טובה, אתה יודע, אנשים בנו פה קבוצות אימפריה, וזה התרסק, כל מיני גלקטיקוס למיניהם, זה לא תמיד עובד. לא, ברור, אבל, אבל מה אתה רוצה, הוא רוצה לייצר לא חושב... את הציפייה אין הקהל, אצל הקהל, בסדר, בסדר. אצל כולם, שהוא לא שם את כל הכסף הזה, אבל כבר שומע על זה, זה, בשביל לסיים במקום שני. שהוא, לו קצת בעיות עם, עם כל מיני חבר'ה, עם החברי הנהלה, עם האוהדים, עם, עם פה, עם שם, עם זה. שמע, מה שהוא נותן, נותן להפועל, חבל על הזמן. להגיד אם לא נזכה לא בזה ולא בזה, אם לא נזכה בזה ובזה ביחד כישלון, בעיניי הוא קצת מגזים, <אז> אבל זה שלא. <אז> אוקיי, oh יק... ינאי... הוא יקנה גם אם הוא יזכה רק באליפות, וגם אם הוא יזכה באליפות ובגביע המדינה. לא, הוא יכול ו... להפסיד ו... את האליפות למכבי ולזכות ביורוקאפ, זה עדיין יהיה <אז> עונה נהדרת. עופר <אז אז> <אז> ינאי לדעתי עשה טעות אחת, חוץ מהשחקנים, זה אתה יודע, זה יכול להיות... עכשיו בלאגן גם עם רמי כהן. אבל זה לדעתי הוא עשה טעות, שהוא לקח את הקבוצה ועדיין... אחוז ההשפעה שיש על העמותה, רבי כהן, הוא מאוד גדול. היית, השבוע ש... הוא הביס את כל החבר'ה שהיו איתו בהתמודדות. אז, אז בעצם יש לו את השליטה בקבוצה, אבל זה לא שליטה מוחלטת, נכון. וכשאתה משקיע כל כך הרבה כסף במשהו שהוא לא 100% שלך... מה יהיה עם הרצון שלו לעבור צד... למנורה, שהחבר'ה רוצים להישאר ב... בדיוק, הוא, הוא מקבל החלטות, נגיד עכשיו מקצועיות, אבל החלטות כאלה גדולות, כמו לעבור אולם, עדיין הסיי שלו, יש גם סייל לעמותה זה קצת ועדיין äh... נגיד עופר עם זה שאנחנו לא תמיד מתים על התשובות שלך וגם השעה שנה שעברה פה ושם עשית וזה, עשית לנו עניין, אנשים כמוך מבורכים בכדורסל ומבורכים בכלל בספורט שלנו שיש להם כסף משקיעים ויש להם רצון גדול. אה, המוח. טוב לי יש uh, שניים קטנים אחד uh, קראתי רובין ון פרסי ידעת עם אירן ויין בהולנד קיבל שהייה אם כבר שהייה ומי החלוץ שלו? מה אכפת לי? ניקולה אוקיי, מידע מאוד חשוב בבית הפועל, מידע אמין. קיבל תשיעייה מ... אם הוא היה בהרכב, אולי היום היו מקבלים שמיניה. קיבל תשיעייה מעל גם דינאבו סגל קיבלה פה תשיעייה. והוא הזכיר לי מאוד את המאמנים הישראלים פה שמתראיינים, שהוא אמר, אמרתי לשחקנים שאני גאה בהם, אחרי התשיעייה. מאוד הזכיר לי מאמנים, אתה יודע, פה ליגת העל כזה, שאומרים גאה, לחימה. וואלה קיבלת תשיעייה על מה אתה מדבר פה אני אומר סתום את הפה בכלל אל תגיד כלום אולי... תגיד או... אני מתבייש להתראיין ביי אולי הוא מכין את עצמו להגיע לליגה ישראלית יכול כמה להיות שני. או התביישתי או... לדבר איתם ושלחתי אותם לבית לת... השני אה, כדורגל נשים כמובן היה, פה... שמעתי, היה פה פינה 8-0 איזה... 8, -0, 8 -0 אינה, שחקניות בו, שמה כמה 10-0 כן 10 שמע קבוצת נשים של בני יהודה בנות יהודה בסדר בליגה לאומית כן לא ליגת העל. התחילה העונה, שיחקה נגד, uh, מי זה היה? רעננה, אם אני לא טועה? כן, כן, רעננה. עלתה למשחק, בני יהודה עלתה עם שמונה שחקניות 8 רק. שמונה שחקנים, תוך לא 11, הייתי. כן, גם כן, אצל לא. נשים שחקים, אח, 11 שחקנים. שמונה עלו, לא היה ספסל, מן הסתם. במחצית היה 10-0 לרעננה, ובא, וכבר החליטו להפסיק את המשחק. לא לחדש אותו, כי כאילו אין אין ערך ספורטיבי. נכון, זה לא ליגת העל, נכון, אלה תנאים של מקצועניות, ואפילו לא קרובות לזה. אבל עדיין, הענף הזה באמת זה מצחיק אותי כל פעם קוראים את הדברים האלה אתה אומר איך אתם רוצים לבנ... איך בונים פה מדינה איך אתם רוצים לבנות פה ענף אם אין לכם אחת שחקניות בעי... אפילו בעי... לקבוצה. בעייתי למכור ולשווק מוצר. אמרו, אם אתה לא, לא... לא הספקנו להחתים שחקניות בזמן איך תביא עכשיו אנשים לשים ספונסרים לגרום ל... אה, לבחורות צעירות לילדות לבוא ולשחק כדורגל שככה זה נראה. ביזיון, עוד ביזיון מבית היוצר של כדורגל אנשים בישראל. אין על אנשים בעולם. אני רוצה להגיד לך משהו בהקשר הזה, אין רע בפרסום, אז יכול להיות דווקא יכול לעשות טוב. מה, איך אתם רוצים שם? לא, פשוט בניו ידע תתפרץ. שאני אבין, זה השיא שבוי שלך? לא. אוקיי, אז מה חשבתי? כי הוא בא עם כתום, חשבתי בגלל זה. אני בא עם כתום תמיד. תמיד? אני אבדוק את זה. תסתכל בכל הסרטונים. אני אבדוק בתמונות שהעליתי כל פעם בפוסטים. בפרק כן, פרק לא שלי. או כתום, זה כתום קי. לא, אין לי להכין חסי שבועי. חלון העברות, זה הסטייה שבועי, שהוא תכף נסגר ודי, כבר נמאס. מה עם קייס גאנם? זה כבר באייטם הבא. טוב, יאללה, בסדר. כדורגל ישראלי, אתם רוצים לדבר? מכבי תל אביב עדיין ב-1-0, ואילוז'יהו מחק כפיים לשופט והורחק. אילוז? אילוז? של הפועל ירושלים. אה, אוקיי, חשבתי משפחת אילוז. לא, אילוז'יהו. משפחת אילוז'. מה זה משפחת אילוז? לא, אילוז. אה, בסדר. זה, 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 זה משפחת אילוז. הוא אה, חי באילוז. על מה, על מה הוא מחאה לו כפיים? לא יודע, כמו פיירו בטח, מחאה לו כפיים. אפרופו פיירו, יואו, רציתי לדבר איתך על הוצא? משהו. איזה ראית איזה גול? מה אתה אומר את זה בציניות זה נורא מצחיק הוא חלוץ תותח נקודה זה לא משנה מה תגיד ראית את מי הביאו לו ביחד איתו הוא עבר הוא עבר הוא עבר לפני יומיים לפני כמה ימים סליחה אני אומר לפני כמה ימים להקייתונה כבר שיחק נגיד הקבוצה של אלטמן ניצחו 2-0 אלטמן אלטמן וסונגרן שלא היה בסגל סונגרן לא היה בסגל אני תמיד אומר על פיירו אל תסלף את דבריי. חלוץ נהדר, שחקן רע. בסדר, סבבה. בסדר? אולי זה לא טועם, השניים, כי זה כאילו ביחד. אז הוא הגיע לאייקי אטרונה כבר... איך הוא כבש? כבר בנגיחה מול שערק? לא, לא מול שערק. סתם, אני לא יודע. שערק. לא, בנגיחה, אבל לא שער. אמר המגן, זה שבישל, אם אני לא טועה, אמר המאמן, אלמידע, שחקן שמאוד הייתי עושה רגב באינטר, אמר... אלמידע, אלמידע? כן, מתיאס אלמידע. אמר לך... אמר לכולם, תרימו כדורים לרחבה, יש מישהו חזק שם. יש גורילה. וגבוה. ומה זה רע? זה רע? גורילה, אני לא אומר. רגע, וזה רע להיות חזק? לא, אמרתי. יש נתונים נהדרים לחלוץ. אז פירו הלך לעקה אתונה, השאיר חור גדול בלב ההתקפה של מכבי חיפה, שגם ככה עכשיו דין דוד זה, וזה גורם למכבי חיפה להיות בפחד גדול, לחוצה מאוד, ורוצה לשלם המון כסף בשביל להביא את קייס גאנם, סליחה קייס, הבינוני. מה זה בנוני? בשש שנים בליגת העל יש לו שישה שערים. הוא סלח לך, הוא יודע את זה בעצמו. יש לו שישה שערים בשש שנים בליגת העל. סליחה, אני לא מבין. מה, לא עדיף להשאיר את דהן ולבנות אולי לחלוץ צעיר? לא עדיף לחפש משהו טיפה יותר איכותי? באמת, קייס גאנם, כמה? 350 ועוד שחקן בשביל להביא את קייס גאנם? זה טירוף של הסוף, אתה יודע, של יאללה בוא, העיקר נביא משהו כזה. זה, זה, אבל מה זה טירוף? אני לדעתי בליגה הלאומית יש שחקנים טובים מקייס לדע... מה יביא? לדעתי פשוט... צריך חלוץ, מה יביא? מה שיש, קייס גאנם, זה מה יש, לא, מה, אבל... מה כן. הוא יכול להביא? את... ניסה להביא את מלמד, לא הלך. לא ניסו, לא, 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 לא פנו, זה רק, זה רק רץ בתקשורת שמעוניינים במלמד, אבל אף אחד לא פנה ל... אני בטוח לו, שפנו. לא, אני לא ראיתי שמישהו פנה למלמד, האמת. למה שמלמד לא היה הולך? אולי היה סעיף שחרור. יכול להיות. אין לו שום סעיף שחרור, זה יואב כץ. משלמים פה סכומים מטורפים על קאסה, אז לא ישלמו על מלמד? ליואב כץ אתה מבקש שיפתחו את הממטרות, ולשבוע... חביב התוכנית שלנו נהיה ליאור קאסה, אה? כן, מה אני אגיד לך? כל הסרטונים עליו, כל הדיבורים עליו, הכל ליאור קאסה. אגב, יש לך פינת ליגיונרים היום? כן. רשמת את זה שהוא שיחק בקבוצת גנו עד גיל 20 השבוע? לא, לא, אני הולך על הבוגרים. זה באותה ליגה שפודגורנו הגיע לרומא. אני עכשיו אעשה לך פינה של משפטים היה או לא היה. נו. בסוף המשחק של מכבי תל אביב נגד הפועל באר שבע. נו. שחקני, שחקנים והנהלה של הפועל באר שבע פלוס המאמן, רתחו וכעסו. מאמן, מאמן. רתחו וכעסו על הצוות שיפוט, ואמרו שעבר, הלך עם מכבי תל אביב, כל פעם שאנחנו מבקים גול, אז בודקים מלא זמן ובסוף פוסלים. היה או לא היה. כנראה שהיה, לפי שאמרת את זה בכזה פירוט, כנראה שהיה, לא נראה לי שיש את ש... עכשיו, אני באמת, אני סליחה, ואני לא מצליח להבין מה הבעיה. פאול היה נפסל בבירור. פנדל, אה, פנדל אני אומר, אוף סייד היה 100%, היה אוף מה זה משנה אם זה היה בקצת? לא, אבל היה אוף בקטנה. מה זה משנה? מה זה אוף סייד בקטנה? מה זה בקטנה? יש קו, אין זיגזג. לא מבין, מה אתם... בבין 7 הקו עקום. אה, עוד משפט. נו. בחיפה כעסו... למה השופט הוסיף כל כך הרבה דקות תוספת זמן? היה או לא היה? היה. נראה שכן. למה כן? למה כן? אני לא ראיתי דבר כזה. חיפה נגד פאקינג ריינה, מובילים 2-1, והם בוכים על זה שהוא הוסיף עוד 4 דקות תוספת זמן. כאילו, בגלל שהוא הוסיף עוד 4 דקות, הם ישבו להם. כן. אתם נגד ריינה, מה זה נגד ריאל מדריד? מה קרה? מה הבכיינות הזאת? כולם בוכים. אמרת, בכיינות. כולם בוכים. זה נטו בכיינות. אבל זה, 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 זה טרנד מה כזה, מה זה היה? טרנד כזה שכולם יוצאים על השופטים. שיחקת נגד מי פה שיחקת, מה גויסה? לא, אבל זה לא תגיד, אתה יודע, פנדל שלא היה או משהו כזה. תוספת זמן, תוספת זמן. מה, זה חלק מהמשחק. הוא עושים מה תוספת זמן, כן. כן. זה, זה חלק מלא זמן כן, שם עם אבל, אבל יש שופטים שהיו צריכים להוסיף את הארבע דקות למשחק אחר אבל שוב, זה לא החלטה לא נכונה, זה שיקול דעת של השופט פה. אתה ד אחלה, אבל זה לא טעות שגרדה, פנדל שלו היה או משהו כזה. אבל כל הזמן זה מרגיש, מבחינת כל האוהדים בישראל, מבחינת כל המועדונים, שהשיקול דעת לא רוצה להגיד נגדך, אבל הם כל הזמן, כל קבוצה רואה את השופטים. אבל כולם ככה, נכון. לא רק בארץ. כולם סובלים משיפוט, זה לא רק ישראלים. אז למה לא... אני מבטיח לך שהשופטים שלנו טובים יותר מהרבה ליגות אחרות. עוד משפט, היה או לא היה? עוד אבי לוזול בסוף המשחק של מכבי פתח תקווה אמר, ידעתי שאם עדן שמיר וגולס יפתחו, אנחנו ננצח את המשחק הזה, ויש לי תחושה שגם נרוץ לאליפות. לא. זה נשמע כמו חרטה, אבל לפי מה שאמרת, לפי איך שאמרת שוב. לא, סתם, אני צוחק, אני צוחק. אבל ידענו שהם ישפרו אותם. אם לא היית מוסיף את האליפות, הייתי אומר כן. בסדר, הייתי צריך לעשות משהו שיהיה טיפה נחמד. אבל עדן שמיר וגולסה לגמרי משפרים את הקישור שם בקפט כן. התקווה, נראים הרבה יותר טוב. ברור, שחקנים משמעותיים. משהו לא עובד שם בקבוצה של סילבס וחדרה. ש וגם אגב, גם קניונס שהגיע מבאר שבע, נכון, שהוא שבא... לדעתי לבאר שבע הוא שחקן טוב, אני לא יודע למה הוא לא עזב, אבל הוא אחלה שחקן, לפחות מה שראינו שנה שעברה, וגם דמסקן, דמשקן, לא... החלוץ, נראה טוב. למה קוז'וק לא מחזיק מספר, אני לא מצליח להבין, כאילו הוא היה די טוב בבאר שבע שנה שעברה, למה הוא לא משחק מה הסיבה, איזה טלנטים יש לו בקישור? לא יודע מה הסיפור עם ספר, שנה שעבור, היה שחקן מבחינתי טופ 3 בבאר שבע, אם לא מספר 1. מה הטלנטים שיש לו בקישור כבר שהוא לא יכול לדבר על אין לו, יוספי פצוע. מה מה הסיפור? ואליאל פרץ, ועכשיו שדן ביטון חתם ברגע זה. זה לא ענייני חוזר וכאלה? חתם ברגע זה? הוא חתם כבר איזה שבועיים. זה לא, זה, בלשקה, תגיד, זה לא ענייני חוזה אולי וכאלה, אני לא יודע, כי או שיש לו משהו אישי לא, נגדו. ספר, ספר בדרך. הוא נכנס בדקה שמונים ומשהו. ספר בדרך לא, לסכנין, ומשהו, ומשהו, ספר לא, בדרך לסכנין אבל... 80 ומשהו, מה להכניס דקה שמונים ומשהו, מה זה? לכן אני אומר, אני לא מבין. לא אבל, אחלה שחקן, שחקן ספר. אמרת מברוק לרוני לוי בניצחון ראשון העונה 4-0, קליל, על הפועל ירושלים? בדרך להפסיד עוד אחד. למה? כי המכבי תל אביב נוצחת. אה, בסדר, אני מדבר עכשיו על רוני לוי, תעשה כבוד, קודם כל. מגיע לו, מגיע לו. על מי? לא. האמת שרוני לוי עשה שחמט אה, טקטי אה, לזיווארי במשחק הזה, רוני לוי אין לו משחק כנפיים. כמו שלמכבי חיפה לא היה עד עכשיו, אז גם להפועל חיפה אין משחק כנפיים. שתו מלא רדבול, אה? פתאום נהיו מלא שחקני כנף. כן, מלא כנפיים. מלא כנפיים. אה, קנו את זה אצל יורי. אה... <laughs> רק אנחנו יודעים כנראה מי זה יורי. בגלל שהם שיחקו בצורה של האמצע, אז כל הכדורים למלמד היו דרך האמצע, ומלמד מול הפועל ירושלים, שסליחה, אין להם שחקנים. הרבה ולא, מלמד מפקיע שערים מול כולם כמעט. אה, מלמד חלוץ טוב, חוץ מהגדולות. חוץ <laughs> מהגדולות, הוא כן, הוא... <laughs> כן, חוץ ממכבי תיא ומכבי חיפה אולי, אבל... בסדר, <laughs> כל שער הליגה זו, זו אותה קבוצה בין. זה נכון, זה נכון. אה, אז במשחק הזה דווקא, רוני לוי שינה את המערך הרגיל שלו, ושיחק אה, מהאמצע, וזה הביא את הגולים, למרות שהגול בחופשית, עצמי, ראית את הפינגבול שהיה שם עם הכדור? בוא נדבר על ההרצאה המאכזבת כרגע בליגה זה מכבי נתניה שלדעתי לא תישאר שם היא תשתפר. זה החיים של מכבי נתניה מסיימת טוב עושה איזה גמר גביע המאמן שם נשאר כי הם נשארו בליגה ואז פותחים חערת העונה. נשארו בליגה בדרך כלל עושים פלייאוף עליון והיה להם עונה לא טובה עונה שעברה. לא, זה שנתיים בפלייאוף התחתון. נכון אבל אני עוד עונה שנגיד על נתניה סגל. טוב על הנייר, ושוב כישלון. כן, okay, זה okay. מה שהולך להיות גם השנה. אני חושב שבלבול... סילול שלוש יה... פעמים כבר. כן, אבל בלבול, אני מאמין שבלבול ייצב אותם, ואם לא, אז גיא צרפת יחזור. ומה אתה מאמין שבלבול ייצב אותם? כי מה, <קיימה> בלבול הוא בין המאמנים היותר טובים בארץ, שיודע לעשות סדר וארגון. לדעתך. זה לא לדעתי, אני רואה, ראיתי את זה... זה וש... לא לדעתך, זה לדעתך גם, אבירן? אה, בעיניי רציתי, חשבתי שאתה יכול להגיד, אחד המאמנים הבכיינים בארץ, זה אחד דבר, על בחיינות, אחד גם אם כבר דיב מקשקש בכל הרעיונות האלה, הקבוצה שלו נראית רע מאוד. רע מאוד. מבלבל את המוח, הגרלה, אתה זוכר דיברנו? כן. הגרלה קשה, כאילו לא כולם פוגשים את אותן קבוצות בסוף. <laughs> לא, <laughs> אבל גרלה גרלה קשה. יש שלב כזה שאתה צובר מומנטום, ואם אתה זוכר דווקא... אל מ... תעשה לו <laughs> הנחה כל לא, הזמן <laughs> אותו דבר. ברקו בלבול בינתיים, כישלון, ואני לא חושב שאתה צריך להמשיך בכלל בנתניה. <laughs> לא, אני, לא, אני, אני לא מדבר על בלבול, אני מדבר על זה שאני מזכיר לך את נתניה בעונה שעברה, פתחה רע מאוד, מי היה מאמן? קוז'וק, זוכר? נכון. ואלמוג כהן שם. <languages> ו והיה רצף כישלונות, הביאו את גיא צרפתי, עשו רצף מטורף של ניצחונות. נכון. נגעו בפלייאוף העליון. ואז רצף מטורף של הפסדים, ובסדר, נו מה... ונגמר הסיפור. אז אתה מבין? זה רצף חייה של מכבי נתניה במשך נראה לי איזה חמש שנים. לא אני אדבר על מה שיש כרגע. כרגע זה נראה לא טוב, יש שם קבוצה לא רעה, אני מאמין שהיא תהיה בסדר. בית"ר ירושלים ניצחה, 2-1, שערים של, אם אני לא טועה, מרון שורץ' ו... 2- מה תגידו על הבישול הזה, באמת? כאילו, ברמת הגאון כדורגל? זה הבישולים שהיו לדור מיכה בתקופות הטובות שלו. גם לשוואה היה אותם, אבל במכבי חיפה גם היה לו בישולים כאלה טוב כישרון, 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 ושוב אני אגיד, איך הוא לא פתח נגד טבריה? עוד פעם, אמר, איך הוא לא פתח נגד ודיאל? לא, אבל איזה כדור הוא הביא לו, תשמע, כמו בסטוקר. אבל חייב להגיד שמוזי, בתחילת המהלך, לפני ששועה מסר, היה בנבדל, הוא הבין שהוא בנבדל חזר אחורה, ואז שועה מסר לו. זאת אומרת שהיה פה גם תיאום בין שני שחקנים בצורה... קצת טובה בית"ר ירושלים, אני חושב שהם קבוצה טובה מאוד. ועדיין, עם שועה ובלי שועה, יש הבדל. בטח, אין ספק. מאוד מאוד משמעותי שם, החוכמה שלו והכדורים. עשירות נוצרות. אין, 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 אין מישהו, אני לא מכיר עוד שחקנים פה בארץ שיכולים לתת כדורים כאלה. גם הפעם לא כל כך אהבתי את, אה, את ברק יצחקי, מתראיין לפני המשחק, שהוא אמר כמה וכמה פעמים, אה, אנחנו לא בתקציב של מכבי תל אביב, של, אה, לא בתקציב של הפועל באר שבע, הוא אפילו לא דיבר על מכבי חיפה, לא בתקציב של באר שבע, לא כל הבכיינות הזאת לפני כן, אנחנו עוד לא בתקציב שם, ייקח לנו זמן עד שנגיע, יאללה, מספיק יפה כבר. רגע, ותגיד, שהוא הפסיד שבוע לפני כן לטבריה. וגם לא בתקציב של ויתר, נכון. למה, לא, למה שם לא, אתה לא פיבורית גדול? כל הזמן אותו משפטים. אפרופו משפטים, אה, הרבה, <laughs> הרבה משפטים יש באייטם הזה, אבל <laughs> אני ממש לא... ממש מעניין, אהבתי את הקטע. אני, אני לא אהבתי לשמוע את אה, ליאור רפאלוב מתראיין אחרי המשחק ומדבר על שחקנים עם שכר גבוה, שזה עושה המש... בעיות לפני בחנס, המשחק. זה אל תהיה קטנון, זה רק אתה יודע. אה, <laughs> אני וכל, לא, וכל הצבא הירוק מאחוריי. אה, לא אהבתי לשמוע אותו אומר <laughs> נכון. אומר ששחקנים בתקציב גבוה, בשכר גבוה, עושים מיון בחדר הלבשה. מה אתה מבלבל את המוח, תגיד לי? כשאתה קיבלת ככה וככה, מישהו דיבר על ילד שקיבל פחות כסף, ההוא קיבל ככה, הוא קיבל פה? מה זה הדיבורים זה, האלה? זה נקרא מה קרה מס... לליאור? מה, להצדיק, מה זה, זה? מה זה? זה? לה, זה. להכנה, זה הכנה לכישלון, מה שנקרא. זה לא, דף אבל מסרים. מה? מאיפה הוא מביא ד, את המשפטים דף, דף האלה? דף מסרים, אמרו לו להגיד. וואלה, ליאור. הוא מצפה לעכבר גבר שבעולם, ישר. למה בריאל מדריד שהם בפה מרוויח 100 מיליון ורודריגו הקטנצ'יק מרוויח 50 מיליון, אין ביניהם סכסוך? ברור שיש, זה לא קשור, זה אופי של קבוצה, שחקנים ודבק שמאמן מייצר. מה זה להגיד שהוא מקבל יותר? אז זה משנה מי מרוויח יותר? אם יש לך אגו... דיה סבא מרוויח יותר מרפאלו, בוא ניתן לך סבור. ברור! אז זה עושה ביניהם איזה סכסוך. אם יש לך... זה מה שהוא אומר. דיה סבא גם לפניו בהרכב, אז מה? זה מה שהוא אומר. אם יש לך אגו, כנראה שזה יפריע, ואם היו מצליחים, אם היו מנצחים את ריינה, אתה מסכים שהוא לא היה אומר את זה? לא, לא, זה קרה לפני. זה היה לפני ריינה. הוא אמר את זה לפני המשחק. הוא היה אומר את זה, גיא, אם מכבי חיפה הייתה עכשיו ממשיכה באירופה, לא יודע, לא יודע מה להגיד. זה מסר לאוהדים של חבר'ה, אל תחשבו שאנחנו הולכים להחתים פה את... בדיוק, זה להנמיך ציפיות. זה להסיט את האש למ� אבל אמר, ליאור אופן, אתה זוכר לקראת סוף השנה שעברה, שהוא כן. אמר שמכבי חיפה קבוצה יותר טובה ממכבי תל אביב? גם זה היה לזרות חול בעיניים של האנשים. לגמרי. אז הנה, הוא מתגלה לך גם כמישהו שאולי חשבת שהוא מנץ' ומדבר אה, דברים באמת טובים ונכונים, ואתה רואה שהוא מדבר שטויות. מעט אה, ליגה לאומית? אה, מה עם הפועל תל אביב? מה, פסחת על אשדוד? כאילו כלום. 2-2, קאמבק מטריף. יפה, מספיק טוב. ליגה לאומית? <laughs> <אבל, <אבל, אבל רגע, אני חייב להגיד משהו. וגם היינו, לא פרגנו מספיק לריינה שעשתה פה תוצאה נכון. יפה עם מכבי חיפה. ריינה, <אז> קבוע מי בלגע... שעוצרת את, את, את מכבי חיפה. מדהים. אבל רגע, אני חייב להגיד על סכנין. היה עוד פעם עניינים איתם. עוד פארסה. עוד פארסה עם סכנין. חצי שעה לפני המשחק לא היו אמורים להיכנס הקהל שהגיע, בגלל שהם לא עמדו בכמות מאבטחים שדרשה המשטרה לפני כן. ואז רק ברגע האחרון, לא יודע, העירו את האו"ם משנה, החזירו את האו"ם מאיפשהו, העמידו את המינימום שהיה צריך, כי אני עושה פה מירכאות, כי אני בטוח שהחליקו להם על חלק. כי לא רואים אותך גם. והכניסו את הקהל ממש בסוף. שוב, ליגת העל, ליגת העל, זה עכשיו כבר ליגת ווינר, עם כל הכספים פה ששופכים מהטוטו. על זה, על זה שקהל רוצה לבוא לראות משחק, הוא משלם כסף. והוא חצי שעה לפני כן מחכה בחוץ ולא יודע אם הוא ייכנס או לא, ככה אתם מתייחסים לקהל. טוב בוא, זה לא 30 אלף סמי עופר, זה אשדוד מול סכנין, זה במקסימום, ולא ראיתי נתונים של המינהלת, במקסימום אלף איש. אני מחכה, אפשר לבוא לליגה. אחלה י"א. אפשר לא, לבוא לליגה. לא, זה כן. לא בליגה, זה היה בעכו. אה, נכון. אני סכנין ירחם. גם אני אכלתי את הסיבוב הזה. יאללה. אפשר ליגה לאומית? גם הפועל תל אביב ממשיכה לחכות לניצחון. היא ממשיכה לחכות, אבל פונה במצב, לא יודע איך, לא יודע איך בכלל חידשו את המשחק אחרי שזה, למרות שכאילו, חיכו זה, שהוא ייסע ואז... זה לא כ... פעם ראשונה שקרו דברים כאלה, כשזה שחקן זה שונה, חס וחלילה לא שונה מבחינת האסון, אבל כשזה שחקן זה אחרת, התגובות של השחקנים וכולי, לב, פה זה קצת שונה. להזכיר לך ביורו את זה, ואחרי שעה חזרו לשחק. בהחלטה משותפת. נכון להיות שחלק מהשחקנים היו אומרים של שלא. אף, אף שחקן לא רצ, רצה לשחק. ראית גם שדנמרק לא רצו לשחק באותו משחק. הפועל תל אביב... אבל ופה ו... זה לא בנ... מנהלת ליגת העל, כן? יש הבדל. לא, בסדר. אוקיי, ב... okay, אז חידשו את המשחק, ובצער רב, קרה מה שקרה. שוב, יהי זכרו ברוך. Uh, הפועל תל אביב המשיך לשחק, הובילה 1-0, ובדקה ה... Uh... ה-19, ומש... משהו 100, כזה. משהו, כן. כן, כי הייתה תוספת זמן ארוכה. 22 דקות תוספת, משהו כזה. תוס הפוליטיב לא מצליחה לנצח. ניצחון אחד בארבעה מחזורים. ניצחון אחד, הפסד אחד, שתי פעמיים איקס. מה קורה עם דגו שם? לדעתי, אם הוא לא מנצח ביום חמישי את נוף הגליל, הוא סיים את דרכו. דרכה. את הדרך שלו. לא הפתיע אותי, תאמת. כאילו, יש לו את נוף הגליל בחמישי, ואז שבוע אחרי זה בשלישי או ברביעי שלו נגמר גביע טוטו נגד נוף הגליל גם. בגלל זה אני לא חושב שזה שיחריצו את הגורל שלו כל כך מהר שוב אבל מתחיל עושה פער פתח תקווה מנצחת כפר שלם במקום ראשון כבר פער של שבע של שמונה זה עדיין מוקדם אבל אתה רואה פה מגמה אתה רואה שקבוצה אגב פעם שנייה כבר שבארבעה הזו היא סופגת בתוספת זמן אני אגיד לדעתי הפועל תל אביב יש כמה בעיות קודם כל הגנה אמרנו הגנה לא מספיק טובה אני אגיד לך חוץ מסתיו טוריאל הכל בעיות בהפועל תל אביב וגם הוא היה על הפנים אז גם לירן. רוטמן. למה? בישול יפה היה לו. מאוד. לירן רוטמן, לא, זה לא היה בישול של... זה לא היה בישול. זה היה בישול של המגן שהגיע מבני יהודה, שהיה איתו את הבעל הגן, שהיה איתו את הבעל הגן, יאזן השר. כן? אה. שהגיעה, ואז שרקו לו בוס שם, אוהדי הפועל שם, הוא אמר משהו פוליטי, ואמרו שזה בולשיט. עשה לייק לאיזה עמוד. כן. אז תוריה לא היה לו מסע גדול, אבל רוטמן שאנחנו מצפים ממנו להרבה יותר, או שסתם הציפייה היא גדולה מדי. יכול להיות שאתה מצפה ליותר. אני אמרתי בעונה שעברה. אולי סתם הציפייה היא גדולה מדי, לא, קודם כל בשביל ליגה לאומית אמור להיות מעולה. עזוב, הוא היה טוב בליגת העל, היה לא רע בליגת העל, אמור להיות טוב בליגה לאומית, כרגע זה נראה לא טוב. אני ראיתי אותו, אני אמרתי לך, יש פה בעיה עם חלוץ. מה קריץ' בעיניי לא ברמה, בן סער מחליף שלו, לא משהו. איך בן סער גם מחליף נכנס דקה ב ما, מה קורה עם הבן אדם רוצה, הזה? מה אתה רוצה שהוא יראה לליגה א'? ליגה לאומית הוא אפילו לא פותח. הפועל החתימה היום את אחמד uh, עבד. בקדנציה שנייה. בתור מה הוא משחק? בתור משקיף. מה בתור מה? בוא נעזור על בתור קבלן עליות. אבל הבן אדם בן 200 כבר. לא, לא כזה מבוגר. די כבר. עוד מעט אתה תשמע מה זה בן 200. איתן אהרון, תכף אני אגיד לך באיזה גיל הוא שיחק. אתה רוצה לדבר על איתן אהרון בן 49 כפר שלם? אני לא יודע, מצד אחד אני יכול להגיד וואו, הישג מדהים, 49. מצד שני, לא יודע, קצת לליגה. קצת מביך, לא? ששחקן מל 49 משחק. מה משחק? נכנס מחליף, אז בדקה... שיחק איזה רבע שעה בערך. בסדר, היה כבר 5-0, היה אפשר? כן, זה כאילו קוריוז כזה, אתה יודע, זה נחמד. בשבילו זה מדהים, אבל... ספר הסים של מה גינס. זה, מה זה אומר על הליגה? <laughs> זה משחקן ב-49. <laughs> לא צריך כל מה להסיק מסקולות. אם יש אחד כזה, אחד לדור, בסדר. בשבילו, בשבילו זה נחמד. בליגה של נטע לביא יש איזה יפני בן 60 שמשחק. אבל, שבשחק אבל, זה, אבל צריך להגיד שאיתן אהרון הוא חלק מהבעלות וגם המנהל המקצועי. אז מותר <laughs> לו. בכפר שלם. ומותר לו. שעושה עונה פנטסטית עד עם כה. נועם שוהם בינתיים. עד כה. בסדר, עד כה, ברור שעד כה. למה? מחזורים הוא מחכה לבני מה... יהודה והפועל תל אביב שינצחו, עד כה הכפר שלם, yeah, תל אביב רמה אחת מעל כולן. עד כה, עד כה, את... אולי היא תעלה לליגה ו... והפועל תל אביב תישאר בלאומית, אולי, זה יהיה מעניין, יהיה דרבי תל אביב שזה כפר שלם מול קריית שלום, אז גם הפועל לא ניצחה וגם בני יהודה לא ניצחה במחזור האחרון, גם הפועל פתח תקווה ניצחה, אה סליחה, נכון, עכו החתימה מלא שחקנים, ראית? וואו. מביאה פה שחקנים בקצב. גם זה עכשיו. זה בגלל, ש... גם בגלל עכשיו שיש חוצמים. את אה, אדלמן בסט שם, המנהל מקצועי. כן, כן, שחררו את הכסף. אה, מביאים מלא שחקנים. הביאו את אה, אה, אברן, רומן אברן, שהיה בליגה הלאומית, אה, היה שנתיים בעפולה. כן. הכתיבו את מרסיאל, אה, לא, זה בעיקר. לא, לא, זה לא. טוב, אבירן, אירוע פתיחת השנה של איגוד ה-MMA. אנחנו מארחים היום את אה, דביר גל, בן 26, אלוף ישראל ב-MMA. דביר, מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומכם, חבר'ה? איך אתה, בימי, איך אתה בימים אלה? Ee, בסדר גמור, אני מתכונן לאחד האירועים היפים שיש לנו השנה, ee, מתאמן, ee, אבל לצד זה המצב במדינה, מלחמה, תמיד יש חששות, אבל בסך הכל אנחנו מתמקדים כרגע במטרות שיש לנו. יפה, אז אנחנו קודם נגיד למען הסדר הטוב שהאירוע שה הזה שציינת מודן, קורה ביום שלישי הקרוב. באולם D1 במועצה אזורית דרום השרון, הבנו שהולך להיות אירוע שם... פגז. פגז ברמה גבוהה, ואנחנו אולי גם נהיה שם. אני ואתה... אנחנו מוזמנים, אנחנו מוזמנים. אז אנחנו גם אולי נגיע. ודביר, כמו שאמרת, הוא אלוף ישראל, עד 77 קילוגרם, חבר נבחרת ישראל ב-MMA, ואנחנו, אתה יודע, ברוח התקופה, דביר, אנחנו רוצים ישר להתחבר איתך ל... להכנה שהייתה לך בעצם לאליפות ישראל, ובכלל, מאז שהתחילה המלחמה הנוראית הזו, מ-7 באוקטובר, מ-7 באוקטובר, בדיוק. תספר לנו קצת על כל התקופה הזאת מאז, המילואים שעשית, וההכנה לקראת אותה תחרות, איך הדבר הזה התחבר ביחד. אוקיי, okay, אז קצת לרוץ את זה כבר עשרה חודשים. בעצם קיבלנו כבר ב-7 באוקטובר בערב, אני מהיחידת מילואים שאני משרת בה, הוזרקנו לדרום, התחלנו להתאמן ולא הבנו כל כך לאיפה זה הולך האירוע הזה, אבל ידענו מלכתחילה שזה הולך להיות ארוך. עכשיו, בהתחלה אמרתי לעצמי, אוקיי, אז כנראה שהמטרות הספורטיביות שלי, השנה כבר לא יקרו, וזה היה הראש שלי, ככה התחלתי בעצם את המלחמה. וכמובן זה לא עניין באותה, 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 באותם רגעים, כי יש מטרה שהיא הרבה יותר חשובה וקדושה. עם הזמן אני נמצא, נכנסנו בתימון הראשוני כבר באוקטובר, לקראת סוף אוקטובר לצפון הרצועה, נכנסים, ולא דמיינו שזו תהיה מלחמה כמו שאתם מדמיינים בסרטים, שיש כל שני הירי ו, ופיצוצים, וממש לא, רוב הזמן בשטח אתה פשוט נמצא שם. וכובש שטח ואז מחכה, שהות, יש לך המון דיווחים, המון תהליכים צבאיים גדולים שבסוף לחייל הקטן שנמצא בתוך צוות, אין לו יותר מדי מה לעשות עם זה חוץ מלשהות ולשמור על המקום. אז בזמן המת, יש לי כמה חברים מהצוות שהם לוחמי דובדבן, אז הם, יש להם איזשהו רקע מסוים, הם לא לוחמים מקצועיים בכלל, לא אפילו, אבל הם יודעים את הבסיס. אז לקחנו כמה שקי פקל בזמננו החופשי, כשאתה לא שומר או כשאתה לא קובע שטח. עשינו את כמובן במרחב מוגן. כן, ומתאמנים על שקי אגרוף, מתאמנים אחד על השני. כמובן בתנאים שיש לנו שם, שזה אחד הצנות היותר זכורות שיהיו לי כנראה לכל החיים. וביקשתי מהם עזרה, אז הם אימנו אותי תוך כדי. זה היה, זה היה פסיכי לגמרי. אז בעצם ככה יצא לנו עד דצמבר, ואז היה לנו בעצם את חצי גמר... אליפות ישראל, שם ניצחתי את בחור ממש ממש מדהים, עידו ברוס, שגם מיועד עכשיו להתגייס. ואחרי זה, אחרי כמה חודשים, שגם אתה עדיין בלחימה, ובמקביל היה לי גם תקופת מבחנים, שזו הייתה תקופה פסיכית לגמרי, את האליפות ישראל, גם עם מינימום אימונים, אתה יודע, בשעות לא שעות, שש בבוקר, אחת עשרה בלילה, שום דבר לא מסודר. סך הכל התאמנו בצורה, לא הייתי אומר שהיא מקצועית, אבל... אז <laughs> מה, ש... מה שאומרים, מה שיכולת עשית, ה... ה... הלימון, כן, שעש... הלימון נתן לנו ככה, עשינו לימונדה. תשמע, <אח> כל, ה... כל החיילים וכל משרתי הביטחון, אנחנו מצדיעים גם לך ולכולם, <אח> אין <אח> מה להגיד על כל מה שתרמו ותורמים בזמנים הקשים האלו, ואתה יודע, ממקום כזה עדיין ל... לשמור, כמו שאתה אומר, על ה... המטרה הזאת שעדיין יש לך ברקע ואתה רוצה להשיג אותה, זה לא פשוט, כי זה לחלק את, ה... את הכוחות בין זה לזה, ואני מניח שאתה גם נחשפת לסיפורים כאלה ואחרים של אנשים שקרו להם דברים <coughs> בכלל לא, לא למראות. נעימים, למראות אולי קשים. איך אתה מצליח לשמור על הפוקוס ועדיין, ל... אתה יודע, להיות בראש של המטרה הספורטיבית פה, במקרה הזה? אוקיי, okay, אז האמת שלגבי המראות והסיפורים ומה שחווינו שמה, זה כשאתה בשטח יש לך איזשהו ניתוק מוחלט רגשית, ממה שאתה בעצם מרגיש ביום יום, שזה אהבה, שייכות, תחושת אכפתיות, איזושהי סולידריות, אז כשאתה נמצא שמה, פתאום יש לך איזה ניתוק רגשי מוחלט, ו... אתה לא חושב על הדברים האלה שעלולים לבוא אליך אחר כך, או דברים שעשויים לבלבל אותך בעתיד. כלומר, הצלחתי לעשות את הניתוק הרגשי הזה ברגעים שהיינו שם, ולצד זאת גם לא שכחתי מי אני ומה אני כשאני נמצא בשטח. אז בין אם זה בא לידי ביטוי בספורט, ויש לי חברים שהם פשוט ציירו המון, או יש לי חבר'ה שעשו אמנויות. כל מיני אומנות מחול שם או מאבנים, אז כל אחד לוקח את זה לכיוון שלו. וזו הייתה הדרך ההתמודדות שלי, בעצם להתרכז במטרות. זה היה הדרך להשאיר את השפיות. בדיוק, בעצם אתה, בשטח אתה כן רוצה להביא את המקסימום של מי שאתה, בהתאם למה שנותן לך השטח, אתה מבין? לגמרי. בוא נדבר על האירוע הנהדר שקורה שבוע הבא, ומה אתה יכול לספר לנו על... נגד מי אתה מתמודד? מה היחסי כוחות טיפה? אוקיי, אז בגדול, המתמודד שיש לי זה בחור מאוד מאוד טוב, שיש לו כבר ניסיון בכלוב, גם באיגוד. הוא לא צעיר, הוא כבר בן 24, זה אומר שיש לו ניסיון, וזה אומר שהוא חזק ויש לו חוזקה והוא בטוח קשוח, קוראים לו יניב באונשטיין. אני לא יודע עליו יותר מדי, יש לו כמה קרבות ביוטיוב. אני יודע שהוא לוחם עמידה לא רע בכלל, אה, לוחם קשוח שבא לנצח כל קרב. וזה בעצם אה, קרב ו... הכנה שלך לאליפות העולם? אה, כן, בגלל זה אנחנו הולכים לראות כמה דברים חדשים שאני עושה, כדי בעצם לנסות אותם באליפות עולם. אז <laughs> יש פה אנשים שחושבים, יש אנשים שחושבים שאני אקח את זה ישר לקרקע כדי לסיים את הקרב. אה, בואו נגיד צפו, ל, צפו להפתעות. ת, תסביר לנו, אגב, אנחנו פחות שוחים בעולם הזה, אבל MMA זה בעצם שילוב, נקרא לזה, של אומנויות לחימה אה, שונות. אתה בא מרקע של ג'יוג'יצו. ג'יצו, אה, נכון. מה, מה זה אומר בפועל שאתה לצורך העניין מגיע מרקע כזה, ומישהו אחר מגיע מאיזשהו רקע של אומנות לחימה אחרת? איך ההבדלים, או מה החוזקות והחולשות של כל אחד? מקודם הזכרת... אמרת קרקע או עמידה, תסביר לנו קצת שתכניס אותנו לשם, מה זה אומר. אז בוא נעשה את זה ככה, אני אנסה לקחת את זה לדוגמה, שהאדם הפשוט יבין. יש לנו בתחום אחד כל מיני סגנונות, אז אם אני נניח אקח את תחום הכדורסל, אם יש לך מישהו שהוא גבוה ומאוד מאוד פיזי, כנראה שהוא ירצה את הקרבה לסל, הוא ירצה את הצבע, אבל מישהו שהוא קטן, זריז ומכדרר טוב, כנראה שהוא ירצה את המרחק כי המרחק מהסל יכול לגרום לו ליצור כל מיני הזדמנויות. אז לצורך הדוגמה, בעולם ה-MMA יש לך בן אדם שהוא טוב בעמידה, כלומר הוא עושה אגרוף תאילנדי אגרוף קלאסי, זה אומר שהוא ירצה את הדיסטנס, הוא ירצה את המרחק, הוא ירצה את התזוזה. מישהו שהוא לוחם קרקע, כלומר עושה ג'י ברזילאי, שזה יותר ריתוקים, הכנעות ו... כל מיני פוזיציות שמורכבות לצאת מהם, ירצה תמיד לדבוק, בעצם כל הזמן לצמצם את הטווח ולהפיל הקארטה. הוא לא יכל להסביר את זה יותר טוב ממה שהוא הסביר. האמת שזה כן, זה היה מאוד מובן. איבדתי אותו בכדורסל האמת. לא, אני הבנתי מצוין, באמת, הוא עשה לי פה סדר מעולה. אני רוצה לשאול דביר, ומודן אוהב שאני שואל את זה, אז אני אקח אותך עכשיו בערך שלושה חודשים אחורה, אולימפיאדת פריז. Uh, ככה נברתי וניסיתי להבין למה דווקא ה-MMA לא נמצא uh, באולימפי... באולימפיאדות, לא, לא בפריז והוא לא יהיה גם בלוס אנג'לס, אבל יש כאילו, לפי מה שהבנתי שוב מההסבר שלך, יש ענפים שכן יהיו uh, סוג של באולימפיאדה, האם מתישהו נראה את זה? כי קראתי שזה נחשב ליותר מדי אלים ביחס לאולימפיאדה. אז אני לא חושב שהאלימות זה הסיפור פה אלא אינטרסים של כסף ו... והרצון להשאיר את זה במגזר הפרטי אז בואו נעשה את זה ככה יש לך אגרוף <אז> שהוא מאוד מאוד טוב בעולם הפרטי שאתם שומעים על מיליוני דולרים שרצים שם מדי שנה והצפיות וההייפ שיש מאחורי הדבר הזה ומצד שני יש פה בו... יש אגרוף באולימפיאדה אבל זה אגרוף שהוא נקרא חובבני. אז כנראה שגם כשה כשהאמימה ייכנס זה תהיה המתכונת. ולשם בעצם ה האמימה החובבני הולך, לשם האיגוד הולך, ושם האליפויות עולם הולכות. כלומר, כדי להיות בתחום האולימפיאדה, להיות תחתיהם, אתה צריך התאחדות, אתה צריך לייצג מדינה ולא את עצמך. אז גם אם אנחנו נראה את ה האמימה באולימפיאדה, לפי דעתי זה לא, אתה לא תראה את אלופי עולם כמו קונור מגרגור וחביב. וכל מיני שמות מפוצצים שעד היום אתה שומע עליהם. אתה תראה שזה כן יהיה מקום מכובד, אבל זה לא יהיה כמו אליפות העולם ב-UFC, לצורך דוגמא. הבנתי. כן, אגב, אני חוזר רגע למה שאמרת קודם, לפני השאלה של אבי, שאמרת שהג'יוג'יצו זה יותר הקרקע. עכשיו, אם אתה מתמודד, אתה עכשיו MMA, מה זה מצריך ממך? איזה התאמות אתה צריך לעשות בשביל... שיהיה לך, לצורך העניין, עוד סקילס שאולי לא השתמשת בהם בג'יו ג'יצו, ועכשיו אתה צריך כן לממש אותם. או שזה בעצם תואם את הבן אדם שאתה מתמודד מולו. לגבי הסקילס הנוסף, בעצם יש לנו עוד תחום שלא דיברתי עליו, שזה הרסלינג, שזה בעצם ההאבקות, זה הדרך שלך לגרום לבן אדם ליפול. אז לזה זה תורה שלמה. אז אם אנחנו נחלק את התחום, אנחנו יכולים לחלק אותו לשלושה תחומים. הקרקע, הדרך אל הקרקע והעמידה עצמה. אז עכשיו כל יריב בעצם שמתחיל mma יש לו תמיד ניסיון חזק באחד משלושת התחומים. כי זה mm. תחומים מאוד מאוד מורכבים קשה להיות טוב בכל התחומים. תמיד יהיה לך איזשהו משהו שאתה הכי טוב בו נניח סטיף סטייפ קרי ידוע שהוא הכי טוב בשלשות. אוקיי okay. אז כנראה שהיית שומר עליו יותר על השלשות אז אותו דבר ב-MMA אם נניח אני בן אדם שרוצה להפיל הקרקע. כדי להפיל הקרקע אני צריך לצמצם טווח ושהאגן שלי והאגן שלו יהיו צמודים או שהידיים שלי יתפסו לו את הרגליים כדי שהוא יימד וייפול. אז הוא תמיד ירצה את המרחק ואני תמיד ארצה לצמצם. כדי לצמצם אני אצטרך לדעת אגרוף קלאסי טוב ושמה כבר נהיה אומנות כמו, כמו שהיא. יפה, הבנו, נכון? כן, כן. עשה לנו פה סדר. לגמרי, לגמרי, הכי סדר שהיה לי עד היום. כן, לגמרי. עכשיו, לשאול אותך, אתה יודע, בחיים האישיים שלך, מעבר לספורט, אתה אמרת, ציינת את זה, מבחנים, אתה עדיין סטודנט, יש לך עסק, נכון? שקשור למנות לחימה, אתה גם לוחם בעצמך ומתכונן לתחרויות, יש לך גם מילואים בין לבין, איך מתפעלים את כל הדבר הזה? בו זמנית? אז נכון, הלוח זמנים שלי הוא קצת, משוג, הוא קצת משוגע, יש לי מועדון לאמניות לחימה וחדר כושר בתל אביב, אה, בכיכר רבין, א' אה, כל אתם מוזמנים. או, אה, מודן, אה, מודן רוצה לא... לבוא לנסות. <laughs> אהבה <laughs> גדולה, באמת. <laughs> אם לא לאמניות לחימה, לפחות לחדר כושר, נעשה קצת כוח. או, הוא <laughs> צריך אה... דווקא. <laughs> וכן, אני גם סטודנט במקבילה. חיים הם מאוד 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 מורכבים, הלו"ז הוא צפוף. יש לך זמן קצת לבלות, לעשות משהו? לזה תמיד ואנחנו נמצא זמן. תמיד צריך לתשובה טובה. זה אני אוהב את התשובה שאנחנו אוהבים. כן, אנחנו לא כאלה רציניים. אתה יודע, לפעמים הכותרות עושות בן אדם רציני מאוד. סך הכל, אני חי כמו כולם, אבל ההסתכלות שלי היא מאוד מאוד שונה על החיים כרגע, כי אני מתחיל לעבוד עם בני נוער. ולדעתי זה, זו הדרך לתת להם דוגמה אישית, אתה יכול לעשות הכל שבכל, אתה יכול להיות ספורטאי, אתה יכול להיות לוחם קרבי, אתה יכול לחתום קבע, ואתה יכול לעשות תואר ב, בתחום מאוד מאוד מיוחד, ובכל זאת להגשים את שאר החלומות שלך, וזה מה שעומד לנגד עיניי, ועם זה אני קם כל יום, אז זה מה, שמח, זה מה שמחזיק אותי, אם זה... ככה מתמודדים עם הלו"ז הזה. כל זה הרצון והשאיפות. אני אוהב את הבחור הזה. בסופו של דבר. אני כן. בא, בא לעודד את זה. מאוד uh, חיוב. אנחנו נבוא לעודד את זה. דיר באלק אם לא. באים, יכול, באים. אגב, אני יכול להגיד לך שבמהלך כמה שנה וחצי אולי האחרונה, שאנחנו הראיינו פה כמה לוחמים, לוחמי MMA, ובאירועים שהיו לפני שהם, אחרי שהם התראיינו פה, אני יכול להגיד לך שהם ניצחו. כולם בקרא, ניצחו. כן, בקרב אחרי כולם ניצחו, אז זו סטטיסטיקה לטובתך. קח את זה בחשבון. איך עכשיו יש על אחת? באתי להגיד. אז יש לך אליפות עולם שזה האירוע הגדול באמת מבחינתך, באופן כללי, איך אתה רואה מה המטרות שלך להמשך הקריירה? תן לנו ככה, איך אתה רואה את זה מתקדם הלאה, כמה תרצה, או יש לך רצון להשקיע ולהמשיך להצליח, או שאתה פוזל לכיוונים האחרים שאתה מתעסק בהם, וזה יהפוך להיות... סוג של אקסטרה. אז כרגע אני באמת מסתכל על אליפות עולם. ואחרי זה, תשמע, אם אתה לוקח מקום ראשון באליפות עולם באיימאף, החיים משתנים מקצה לקצה, בין אם תרצה או לא תרצה. ספונסרים מתחילים לדבר איתך, יש כל מיני סוכיונויות שאולי ידברו איתך. אתה... זה המשמעות של הדבר הזה. ואם לא, אז תמיד יש לנו עוד אליפות ישראל לקחת, ואז אליפות אירופה, וזה אותו לופ. אז מבחינתי... זה המטרה כרגע, רק אליפות עונה. כרגע, כרגע אחרי אתה אחרי בפנים. תמיד דבר. יש מטרות נוספות. ו... אולי שיספר לנו קצת על האיגוד, מה כן, מטרה הזאת, לו. כן, זה מה שבאתי לשאול. לא... מה את, האיגוד אנחנו, אנחנו מלווים, אנחנו מכירים את עדי, חברנו היקר, עדי כפיר, ואנחנו מכירים את ההתפתחות של הענף הזה. תספר לנו גם מי ש, כ, כ, כמי שחלק מה, מהענף, על ההתפתחות, על חבר'ה צעירים שבאים. על האיגוד, מה שהוא עושה בשביל לקדם את הענף קצת. אוקיי, okay, אז בעצם האיגוד, זה איגוד ה-MMA החובזוני בישראל, הוא חדש לגמרי, השנה הצליחו אה, לעשות חיבור עם הילד, שזה אומר בעצם שהוא מוכר על ידי המדינה. ומה שזה אומר בגדול זה שהספורטאים הצעירים שלנו יכולים בעצם להיות מקודמים, ושממנו להם טיפולים, שכר בסיסי חודשי, טיסות לחו"ל, יש מחנה מעטפת, אמנים, יש מעטפת שלמה. וכל זה קורה רק בתנאי שעמדת באמת בקריטריונים שיש לך באליפויות עולם, באליפות ישראל, באליפות אירופה. <אם> המעטפת הזאת היא בעצם אחת החדשות הכי, הכי חיוביות שיש לנו לספורטאים הצעירים. כי MMA חובבני, זו הדרך שלך בעצם להיכנס לעולם המקצועני בצורה הטובה ביותר. כי כשאתה נהיה ספורטאי uh, ב MMA מקצועני, הרקורד שלך כבר משנה הכל. כלומר, אם יש לך לוחם שהוא עם שלושה ניצחונות ושבעה הפסדים, אתה מבין שהלוחם הזה לא, לא, לא יישאף גבוה כרגע. אבל יכול להיות שהוא פשוט עלה מול אנשים מאוד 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 טובים, והסוכנות שלו עשתה טעות, ואז נופלת לו קריירה על כלום. לעומת זאת, אם אתה ב-MMA החובבני, אתה יכול להפסיד כמה פעמים שאתה תפסיד, ולנצח כמה פעמים שתנצח, שת, אז זה לא ייכנס לך לרקורד המקצועני. אז בעצם אתה צובר לעצמך ניסיון רב בחובבני, ורק אחרי איזשהו שלב שאתה מרגיש מוכן, אז אתה עובר למקצועני, ואז הדרך שלך היא הרבה יותר נקייה. גם יש לך, בגלל הילד היום והאיגוד, יש לך כסף כבר בהתחלה, שזה אחת הבעיות הכי קשות של ספורטאי ב MMA, ספורטאים ב-MMA. אז אתה גם עם ניסיון גדול, גם יש לך כסף בסיסי וטיפולים בסיסיים להתקדם קדימה, וזה למה זה בשורה כזאת ענקית לספורטאים הצעירים שלנו. אני כבר אמרתי לך שאני מאוד אוהב את הבחור הזה? אמרתי, נכון? בכלל אנחנו גם אוהבים את הענף הזה, אנחנו מלווים אותו פה לא מעט, כן. וזה כיף, אתה רואה, אנחנו כל פעם נחשפים לחבר'ה האלה ש... אתה יודע, ביום יום, לא שאנחנו עכשיו איזה, אתה יודע, פלטפורמה, זה ערוץ הספורט, כן, אבל... אתם מדהימים, אתם מדהימים. אתה יודע, אבל אנחנו נחשפים... אנחנו נחשפים לאנשים, ואתה יודע, גם הסיפור מאחורי, וההשקעה, ושוב, זה לא הכי בפרונט, אבל הם נותנים מעצמם את הכל, כי הם אוהבים את, לשמוע, ו... את, הם תשוקה, חיים את זה. כיף לשמוע את התשוקה. אתה יודע, הוא מספר אדם... על זה שזה ענף חובבני, שומע את התשוקה מאחורי כן. זה, וכמה חשוב ומה, לו, וכמה טוב לו. ומה אני אומר, אתה יודע, שתף אותך, דביר, כשאני ומודן היינו באירוע שנה שעברה, זה היה אליפות ישראל. בפתח תקווה משהו. כן, היינו בפתח תקווה. ואז כאילו, אתה יודע, הסתכלנו מצב, אמרנו, איך אנשים באים, הם יודעים שהם יקבלו מכות. הם יחטפו, והם בכל זאת באים. כאילו זה משהו שהוא לא... עלי לפחות, קשה, ל... <laughs> קשה לי לאכול את זה. נכון, זה באמת קשה לעיכול. אבל כשפתאום אתה מדבר עם האנשים, אתה מבין בסוף שמדובר בבני אדם נורמליים, שפשוט זה התחום ספורט שלהם. לגמרי. וכל אחד, אתה יודע. כמו שתגיד לי מה זה זריקה על כדור ברזל וכאילו זה מה שאתה עושה כל היום אז אותו דבר פתאום כשאתה מדבר עם הבן אדם ורואה פנים אז הכל משתנה פתאום פתאום הספורט שלו לא נראה לך כזה אלים יש עם מי לדבר הוא, הוא דווקא בן אדם עם היגיון וזה תמיד משנה ושובר סטיגמות. כן, כשאני רואה אנשים מקבלים מכות, היגיון לא כל כך נכנס לי שם, אבל אם אתה יודע להגיד את זה... לא, לא, זה קרב, זה קרב. כן, כן, אבל אתה יודע, לי במחשבה, מי שלא חי את העולם הזה, רואה אנשים מקבלים מכות, אומר, איזה היגיון יש פה, אבל אתה יודע טוב ממני. טוב, דביר. דביר, סמכנו. היה תענוג, היה כיף, היינו יכולים להמשיך פה עוד. وעוד, ועוד ועוד yeah, אבל יש לך מה לעשות. לוחצים עלינו באוזניה להמשיך לעוד כמה אייטמים. גם לוחצים אצלו. לוחצים גם אצלו לגמרי. לך תאמן עוד כמה ילדים צעירים תביא לנו את הכוכב הבא. ונבוא לעודד אותך ביום שלישי. אנחנו איתך. תודה. תודה ביי ביי. טוב חברים פורמולה. אבירן היה מרוץ אזרבייג'אן אז בוא בוא נדבר על מה שהיה. אתה אוהב את אזרבייג'אן נכון? זה בדרך כלל מגיע בפינת הליגיונרים שלך המדינה הזאת. יעד אה, אקזוטי. לכל הדעות. כן, אין ספק. <laughs> בבקו, אה, איפה גיטי סופר זרקס, הבעיל? כן. לא יודע איפה זה גיאוגרפית, אבל יכול להיות שהוא הלך למרוץ. אבל ההוא שלא נאמר את שמו, כבר נראה לי לא נמצא בבקו. הוא uh, כן הלך, אבל החבר שלו, uh, רועי קהלת שם גם הסתובב. לא, אפשר. הוא בסופגייט. זה איפה זה? נכון. זה לדעתי משהו כמו שעה ועשרים מבקו. משהו, הוא עכשיו פתח ווייז, בדק. א, הוא פתח ווייז, יש פה שיבושים, אז הוא מצא את עצמו בבהירות. איפה אין שיבושים, אבל אתה יודע? איפה? במקלרן. איפה אין? Okay. שמנצחת עוד מרוץ. הפעם לא נוריס חברך, אוסקר פיאסטרי עם ניצחון שני אה, העונה. והביא עוד ניצחון לקבוצה שעברה את רדבול הראשונה העונה. זה עונה, כבר היה ברור שזה יקרה. בדירוג היצרנים. ושרל אקלר, שפעם רביעית ברציפות הוא מזנק מהפול פוזיישן, שוב לא מצליח לנצח את המרוץ, הוא סיים רק במקום השני. ג'ורג' ראסל סיים שלישי. למה הוא סיים שלישי? למה? כי אה, סיינס ופרס היו קצת, איך אה, אומרים? טמאים. והקפה לפני הסוף, נאבקו על המקום בפודיום. כאילו זה מרגיש דיוק. שבעונה הזאת, אם רק בקלרן הייתה רוצה, אז uh, היא תזכה גם במרוץ היצרנים וגם בנהגים. כי כאילו נוריס, כרגע קח כן. קח לו את הפיאסטרי הזה, את הפעמיים שהוא לקח, ועוד איזה כמה קטנות, הוא מוביל, כאילו, הוא לא מצליח זה, לקחת פה תיירים, כאילו, לא מספיד, כאילו לסטפן, הוא לא מספיק. פיאסטרי גם מתקרב לאט לאט לנוריס. בסוף הוא עוד יעבור אותו <laughs> בתור הנהג השני. אז ת, ה... ת, ת, תשים את הנקודות שלהם ביחד, הם מנצחים את ורסטאפן. בצד כי לברסטפן, כי, כי לברסטפן אין את מי שיעזור לו. אז עכשיו היה צריך להיות, הפער אה, גדל לטובת מקלרן עכשיו בטבלת היצרנים כי... פרז נאבק שם עם סיינז על המקום השלישי הקפה לסוף, שניהם עשו תאונה, נכנס אחד בשני. פרז הוא זה באמת, אין לי מה להגיד. האמת שסיינז היה פה אשם, הוא ממש דחף אותו לקיר, אבל אין לו נקודות גם במרוץ הזה לפרז, שהוא הורס לרדבול, אבל מי שעדיין לא הורס לרדבול זה ורסטאפל. שבעה מרוצים רצופים, לא היה כדבר הזה. שבעה מרוצים רצופים שהוא לא מנצח. איך זה יכול להיות? תעלה לי רגע את בועז, אני רוצה לשאול את השאלה. בועז קופר. לא, באמת, <laughs> אני לא מצליח <laughs> להבין, <laughs> להבין <laughs> <laughs> הכל שלו בקלות, פתאום לא מחובר. הקבוצות האחרות כנראה צמצמו. עשו שיפורים, בסדר. והם לא עשו, או שקרה משהו שגרם לזה שזה רע יותר, כי הרי לא השתנתה פה המכונית, זה אותם נהגים, זה אותם תנאים, ועדיין הם לא מצליחים. אולי הוא התגרש, חברה שלו נפרדה ממנו, קרה משהו. לא, לא, הוא ח... לא הוא נשוי בכלל, מה התגרש? חברה <אד> שלו אולי, <אד> יכול להיות. אמרתי, אולי הוא התגרש? אולי חברה שלו עזבה אותו? אולי משהו שם עם כל הפרשה של רדבול, עם קריסטיאן <אד> אורנר. משהו קרה. וההטרדה המינית כביכול. <אד> משהו מאוד... קרה שם. נשמע לי מאוד מאוד מוזר. נזכיר שגם אדריאן יואי, שהוא הראש המוח שעומד מאחורי המכוניות של רדבול. גם הוא שנה הבאה לא נמצא, אולי כבר השנה, אני לא סגור, אבל גם הוא מחוץ לרדבול, ויש לזה השפעות כנראה, ואנחנו רואים אותן. תגידי, המרוץ הקרוב בסינגפור. כן, יש לך ליגיונר בסינגפור? מי פבוריד בסינגפור? חסן חילו. חסן חילו. מקלרן, אולדה ווי. אפשר להתווכח עם התוצאות, אתה רואה מרוץ אחרי מרוץ, פעם נוריס, פעם פיאסטרי, ואם לא, אז מקום שני ושלישי ביחד על הפודיום. מקלרן אול דה ווי, הנה עוד פעם הכתום של לביא, מתחבר לנו פה. רגע, אז רוצים להתחיל בחסן חילו? מה, בליגיונרים? כן. אבל קצת הצ'מפיונס. אז יאללה, בוא נעשה צ'מפיונס קודם. תשאיר את חסן חילו שתי דקות, תדבר על התשע, שתיים, ויאללה. אז אתה יודע כמה זמן חפרו לנו בשנה האחרונה, על הפורמט החדש. אני חייב להגיד לך משהו, אני רוצה לשתף אותך, שאני ממש לא אוהב את הפורמט הזה. למה? לא יודע, לא כיף לי. קודם כל, כי הוא לא ברור. לא הבנתי כלום, לא בקונפר מי נגד מי, מה נגד מה, אנשים בבית, בטלוויזיה מבלבלים את המוח, שומע את אבי מלר ואת אתה ויעקבי שם מסבירים, הם לא מבינים כלום, הם סתם מדברים מתוך דף, <laughs> אין להם מושג <מוסק, laughs> מה הם אומרים. שמע, זה בלתי, באמת, אני שומע את זה, לא מבין שום דבר, אף אחד פה לא יודע כלום, סתם דיבורים באוויר, מלא משחקים, סתם מלא משחקים, כמו משחקי ידידות בתחילת עונה. זה ליגת תא... לא? האומות האלופות. אה, אני אסביר לך את זה בפשטות, כל קבוצה פוגשת סך הכל, אה, שמונה uh, קבוצות. זה אומרת, גם הבן שלי יודע כבר. שתיים מכל דרג, וזהו. זה מה שאתה צריך לדעת. אתה רוצה לדעת איזה משחקים יש, כנס לאתר של וופו, ותבין מה, מה קורה השבוע. Uh, אבל הפורמט החדש הגיע, ונפתח בסערה, יובה, כבשת השערים הראשונים של הטורניר. Uh, ילדי, זה הטורקי, נראה אחלה שחקן. בכלל, הטורקים מביאים לנו פה שחקנים כן. שחקנים. גם גולר. זהו, זה מה שאתה מכיר. מה זה, שניים נשרים אבל... שני שחקנים רציניים, בואו, בגיל 19, כמה ימים? 18, 19. מי? הוא מוטבולוט. יאללה, אני יכול להנציך פה אקן שוקור וכל מיני שמות מומצאים אחרים. אקן שוקור היה שחקן... אגב, חצי מהם היו באינטר. שהוא כנראה בכלא כרגע. נו, מה יש לך להגיד לנו על אתמול חוץ מיובנטוס? אז... נגד מי שיחקה אגב יובנטוס? סליחה, אני לא הייתי הכי בפוקוס אתמול. פסווה. זה כמו היירנבן שקיבלה עשיריה. ריאל ניצחה, למרות ששטוטגרד הייתה הרבה יותר טובה, אנדריק בין השמונה... כמו הרבה משחקים שריאל מדרין. לא, אבל... <laughs> אבל... ממש מפתיע, תתקדם. <laughs> <laughs> לא, אבל אנדריק בין השמונה עשרה פשוט רץ איזה חצי מגרש ו... ו... ובעט בעוצמה. שמעתי שהוא מתחתן עם בחירת ליבו. כן, שגדול ממנו בשלוש שנים. יפה. בחירת ליבו, הוא שמונה עשרה, זה אהבתה של סופי הדבר <laughs> הזה. סליחה, אני אתקן, בחירת כיסו. בדיוק, זה נראה לי יותר הכיוון. <laughs> <laughs> ביירן אתה כבר חפרת שדרסת תשיעייה, אתה יודע, כמות הפוש... אריקל עשה רבייה, שמח בשבילו? כן, כי הוא הפך להיות הכובש הבריטי המוביל ביותר בליגת האלופות. עקף את ויין רוני, אתה, כמו שאתה רוצה להגיד עכשיו, הגרויסה מציעה, על שניהם. יפה, הוא כבר משלים אותך, אתה רואה, הוא לא מחכה לך. מילן שנתנה את ה... אחרי שלוש דקות את הגול, התפרקה בהמשך, אחרי עשר דקות היא כבר הפסיקה לשחק. מעניין שמה התפרק בעצמו. כן, אבל הם קיבלו את הגולים כבר לפני, הוא קיבל את השניים איומה ונוראה. היה שם את הגול בנגיחה, אני לא זוכר מי זה כבש. ונדייק. בן אדם עמד שם לבד, על השוער ועל שלושה בלמים, כולם מסתכלים עליו והוא נוגח. מתאים אתה... לליגה לאומית פה. כשאתה רואה את ונדייק, גם אתה עומד ומסתכל, אין מה לעשות. חשבתי זה. לרגע איתן אהרון בהגנה של מילן. <laughs> לא עולה איתו לנגיחה. <laughs> זהו, חוץ מזה, שום דבר אחר לא מעניין. גלוך uh, בהרכב למשחק הערב מול, של זלצבורג מול... Uh, פראג. ושחזור גמר ליגת האלופות בין אינטר לסיטי, בין סיטי לאינטר. Oh, או, זה משחק גדול. ואלאוטרו לא פותח, אדוני. לפחות ככה דווח. בסדר. למה? ככה דווח. קראתי, אלאוטרו או לא פותח, יותר מזה, לא פתחתי את הידיעה. כך, כך יצא. כך יצא. אבל לפחות מה שכן, שהשיטה הזאת, אני מסכים מאוד, אני גם מבולבל מאוד מהדבר הזה, כי עכשיו גם יש משחקים ביום חמישי של ליגת אלופות. כן, אבל איזה משחק יש ביום חמישי? מרחו את זה... מה, שטומגרץ? כן. זה משחק שמתאים לליגה האירופית. משחק נהדר, שידור בבית של מודן, כולם מוזמנים. הפועל ירושלים ישבו בעשרה שחקנים במכבי תל אביב. יפה מאוד, אני אומר, ייגמר ארבע אחת. לא, זהו, נגמר אחת אחת. מה נגמר? נגמר 1-1. נגמר המשחק 1-1? המש טוב, תעדכו אותנו תכף. מי השופט? אה, כמה תוספת הוא מניף? מה 20. שאמרתי על ליגת אלופות, אני, מה שכן נחמד זה שזה סוג של מבטיח לנו כזה מפגשים גדולים, שאולי אתה מחכה לרבע גמר, שמינית גמר אולי, לקבל אותם, פה אתה מקבל אותם על ההתחלה, כל שבוע יש משחקים גדולים, נגיד אינטר נגד סיטי, נכון. זה מה שלא היית מקבל פה בבתים. וזה נחמד, זה מוסיף עניין. מצד שני, יש הרבה משחקים מאפנים. אבל גם דווקא בעונה הזאת, בליגת אלופות, עלו לך קבוצות כאילו שאתה ז'ירונה, בולוניה, אתה יודע, קבוצות קטנות כאלה, ריימס לדעתי, מי עלתה שם בצרפת. יש לך משחק מטריף בין ברסט לשטורים. הנה, זה, זה המשחק שצריך לראות, חובה. כן, חובת ההוכחה. חובת ההוכחה. יש לך עוד משהו להגיד על ליגת אלופות? נראה לי מצינו, לא? ניתן להם קצת לרוץ. שבוע הבא, קונפרנס כבר? חייב להגיד, על ליגת אלופות כבר, מה זה, כאילו עם השנים, כבר לא כל כך מעניין אותי, מה אני אעשה? זה מתחיל לעניין מהשמינית. לא יודע. טוב, אתה לא מנה אותך כלום. נכון. ליגיונרים יש לך? יש, יש קצת. יאללה, גיל סופר. יש לי ליגיונרית, יש לך אותה? עוד פעם יש לך ליגיונרית? שרון בק כבשה בליגה הגרמנית. אה, שרון בק שאמרת. נכון. כמה, כמה נגמר? הוא לא יודע, רק יודע שהיא כבשה וזהו. יכול להיות שהפסידו עשרה. 1 שער ניצחון, שער בצמק, מה? אני אבדוק לך, סתם, לא באמת. אני אעשה תחקיר לשבוע הבא. טוב, רוצים להתחיל עם חסן חילו? כן, חסן חילו פתח בניצחון ג'ווילו הביטה רועי קהת פתח, הביא לג'ו בטה, מה זה קבוצה הזאת? הביא לג'ו מה אמרת? גדול, גדול. רועי קהת פתח, אי אפשר ככה, לנהל את הליגיונרים בצורה הזאת, תהיו בשקט. רועי קהת פתח בהפסד סום 1-0, גיטי סופיר. לא מפתיע. או פתח בהפסד סבייל 2-1, מנור סולומון פתח בהפסד ליץ 1-0, מלא הפסדים. מנור סולומון היה שם משל. מלא הפסדים. סופט גרנו פתח בתיקו 0 של ארקלס, דן גלאזר פתח בתיקו 0 של נישני איך שמחת בתיקו? אלי דסה פתח ובישל ב-4-2 של דינמו, מוסקבה. בראבו אלי. עומרי גלאזר פתח בניצחון הכוכב 2-0, ביברס סנטחו פתח ובישל בהפסד 3-2 של פרטיזן, שפתחה נורא את הליגה. אבל אחרי שהוא יצא הם הפסידו. כל השחקנים הטובים שלו נמכרו. ענן חליילד נכנס בדקה 77 בהפסד סאנג'ל אואז ורפס ששם... קבע שאדון שרון שרי. קבע שרון שרי. צ'ארצ'רי... מאוד מאוד יפה, ראית? כן, ברור. עומרי גדלמן פתח ובישל בניצחון גנץ 2-0, יואב הופמייסטר פתח בניצחון קורונה כי היצא 2- סטל מיילץ, 2-0. איפה זה? פולין. אה, פולין. ניב גוטליב, פתח בניצחון פרלימני, 1-0. מי שהחליף אותו זה ניב פליטר. שני ניב. שנה שעברה בריינה. ומי מאמן לוי? מאמן אותם, אורי גוטמן. עמרי אלטמן פתח בהפסד ואלוס, 2-0. דייקה הטונה של פיירו. של פיירו, נכון. ערד בר, והוא שם החלל, נכנסו מחליפים בתיקו, אחת של צ'רקסי. זה קורה באוקראינה. צ'רקסי זה דת, לא? כפר קמה. זה ביברס נטרון, צ'רקסי. יאללה, באדר פתח בהפסד שרלוט, 2-1, טייב אריבו פתח בהפסד פילדלפי, 3 1 לאינטר מיאמי, המבוגרת, שם מסי כבש צמד ולואיסו סוארס כבש 1. איזה כבוד, צריך נגד מסי. כן, שווה הכל. ואלה היו ליגיונר ועכשיו עוברים לפינה של הימורים. מה היה השבוע? היה לכם שבוע טוב, לשניכם, אני חושב היה תיקו, 3-3. מה זה תיקו? תיקו, תיקו, שוויון? תיקו, תיקו, שוויון היה. ומודד uh, אני... אבל עדיין מוביל. אמרתי לך, כשאני בא אני מצליח, שאני לא פה, אני בוא נראה לי... אם זה יעבוד לך גם עכשיו. <laughs> אני לא בטוח <laughs> בזה. אפשר להתחיל? יש לך את המשחקים מול הנדל? כן, כן, ברור. יאללה, גם לי יש אותם. <laughs> אז ככה, מתחילים ביום חמישי, ליגה לאומית, אה, בשעה שבע, נוף הגליל נגד הפועל תל אביב, לביא. נופגה, אחד, איווניר הולך לעצבן את הפועל. נוף הגליל, <laughs> <נופגע>, אחד. עמוך, איקס. הפועל תל אביב, שתיים. מי? גו? ון. עוד משחק ביום חמישי, זה בליגת אלופות, חברים, זה לא ליגה אירופית, זה אמנם נשמע ליגה אירופית. זה היה במשך שנים ליגה אירופית. אטלנטה נגד ארסנל, זה קורה בשעה 10. ארסנל טולה, נכון? ארסנל... לביא. ארסנל אחת, אה, שתיים. ארסנל שתיים, המוח. אטלנטה אחת. איקס! מגוון שוב. עוד משחק ביום שבת, מהליגה האיטלקית, הליגה הטובה בעולם. בהחלט. יובנטוס נגד נפולי, הנהדרת, יש לומר. ל� נפולי ראשונה כן גם, נכון? אם אני לא טועה. כן. ראשונה. ראשונה או שנייה? אודינזר ראשונה, ואחר כך... נכון, אמרתי, שנייה. איקס. איקס. המוח. איקס סולידי הלכת? אני אלך עם קונטסט, שתיים, נפולי. אחת, יובנטוס! וואי, גאו וואן, שוב, מה נהיה? צריך פה איזה משחק כדורסל. חברים, המשחק של המחזור, כמובן. או, אני מוכן. שבת בשעה שבע וחצי, טבריה, נגד סכנין. שלא הזכרנו, אגב, בליגת העל. את קריית שמונה שנשארה את טבריה במה היה שם הכי גדול? בישול פשוט אדיר של אסף צור, השוער של... קריית שמונה. קריית שמונה, איך קוראים לו? ליער יאיר ליער מרדכי. ראית את זה? בתוספת זמן. נראים כדור ברגל, אני הנגיחה, גול מדהים. מדהים. אבל גם גדול. אבל גם טננבאום. וניצחון. ברור. וניצחון נהדר של קריית שמונה, שתתן לנו ניצחון ראשון, ושצדקתי בזה. נכון, ובצדק. טבריה הייתה על הפנים. אז לא הזכרנו, אז אמרנו זה עכשיו, ס טבריה נגד סכנין, זה קורה ביום שבת בשעה שבע וחצי, לביא. אני לא יכול להיות עם סכנין, אז אחת. אחת. אה... המוח. אני לא יכול בלי טבריה. אחת. איקס. לא מגוון. וסוגרים במשג האחרון בשבת, גם מכבי פתח תקווה נגד הקבוצה הכי טובה בחיפה, הפועל חיפה. לביא. אין הפועל בחיפה, אתה יודע את זה. מכבי פתח תקווה תמשיך את הרצף, הפועל חיפה פשוט לא תהיה שם. אחת. אחת. אפשר להגיד אחת ולא להתחיל לבלבל את המוח. אני רוצה לבלבל אחד את המוח. כל דקה אני מקבל פה כסף. המוח. אורי, גודי. אני הולך פה עם איקס. שתיים, הפועל חיפה? מגוון. הרבה גיוון. ארבע מחמש מגוונים. טוב, שלחו לנו את ההימורים המגוונים שלכם, הראשון שיעבור את אחד, מאיתנו איתנו יזכה בארוחה מתנת? בורגרים, בסר, בנבק בסרט הבית שלנו! ומה היה השבוע? לא היה. לא לקחו? לא לקחו. יואו, ירד לי כל האוויר, רציתי לשמוע מה, ירושלמי, מה שתו? אין את השאלות האלה הפעם. אולי שבוע הבא. טוב, בסדר, נשאר עם המים ענבים. אה, איפה שומעים אותנו? ספוטיפיי, אפל פודקאסט, סאונד קלאוד. אמרנו שזהו, לא, לא אמורים לזה יותר. זהו, ויוטיוב לאנשים כמוך. שמקשיבים 400 שעות לפרק. שומעים בלי סוף, לא יודע. מלא פרסומות של... מחסני חשמל. מחסני חשמל? בעיקר, מה עוד יש שם? אתה שומע הרבה הרי. אופטיקל פרינד. אה, אופטיקל פרינד. זה עדיין שוברים את הזכוכית בהתחלה? כן. עם מה שזה מתחיל עם הזכוכית? היא שטויינד. ואז בטוח שנשבר משהו בבית. יש גם הרבה פרסומות על קוטג' וכאלה. קוטג'? איזה אבל? תנובה? אני לא אוהב, אני אוהב את שר שטראוס. אוקיי. אה... מה קטעות? איך אני אוהב את זה? האמת שכן. אתה גם? לא. אה, אתה הסכמת איתו? אתה רוצה להדליק אותך. כן, אני שונה, אני בן אדם מיוחד. הוא כבר ריטלה אם חשב לשעות איזה, זה, כן. בטבריה לא הגיע, משהו אחר פשוט. אני בן אדם מיוחד, חברים. מה אתה מקפל את הניירת? זה מקפלים פה, ולא אמרנו, איפה עוקבים אחרינו, איפה? בפייסבוק, אינסטגרם, ב-X, לביא עושה ריפוז, לפעמים עכשיו גם כמה מילים, ובטיק טוק, סרטונים, בלכת מחשבת. מסכים. הפעם לביא פה בעמדת הבמאי, והיוצר. והתסריטאי והכותב. התסריטאי והקול שלו. אבל בסוף מי שמנצח על הכל, זה רז. לגמרי. אין אה מה לעשות, בלי רז אין פה כלום. ואתה, ואתה. <אח> בעיקר רז, ואני... אתה לא את הקרדיט. אני בסדר, גם. אתה גם בסדר. אני גם בסדר. באת הבתה... חצי כוח, אבל נראה לי... נתנו את בראש. אתוררת תוך כדי, ותוררת. נכון? באת רדום <אח> קצת. זה הכוח שלי, זה הכוח שלי, המקום הזה, זה הכוח שלי. בדיוק. ברגע שאני מגיע או, לפה, או, אני... איזה אני... כיף. כיף, עכשיו אתה יכול לסגור את התוכנית. <אח> מה אני אגיד לך, לוי? מה אנחנו מבקשים? שהביפרים ימשיכו להתפוצץ בלבנון. או, יפה מאוד, אהבתי את התשובה הזאת. עכשיו גם היה, קראתי דיווח לעוד איזה פיצוצי ביפרים. בסוף לא יישארו ביפרים, החברה תפשוט רגל. לוי, מה אנחנו מבקשים אבל? שלום, אהבה, בריאות, ושכולם יחזרו הביתה בשלום. אמן, שכל החטופים יחזרו הביתה, אמן, אמן, אמן. מה שהוא אמר, כפול שתיים. תפרגנו, תשתפו, מה אנחנו בלעדי? חם אמת לאמיתה. יפה מאוד. אה... לביא, היה תענור? היה תענור. היה כיף גדול. המוח, תודה רבה, היה תענור. תודה רבה לכם, חבריי. עם ישראל חי ומה אנחנו! חושים בסיס!